היום אנחנו רוצים להמשיך את השיעורים שלנו על גן עדן, והיום הכנתי לכם חקירה מעניינת, מה זה גן עדן? האם גן עדן שאנחנו מדברים פה, גן עדן הארץ, הוא גן עדן גשמי או רוחני? ובאמת, אתם תתפלאו לשמוע כמה סברות שבכלל לא חשבתם עליהן. אז קודם כל, למען האמת, כדי שלא תתבלבלו, אני אסביר לכם שכולכם כבר מכירים ויודעים שיש שתי סוגים של גן עדן. יש גן עדן עליון, יש גן עדן תחתון. זה ידוע. עכשיו, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הגן עדן העליון, הוא נמצא בעולם הבריאה. הוא כולו רוחני. הוא בחינת היסוד דבינה. מי שמבין בקבלה, זה המושג יסוד דבינה, שם הגן עדן הרוחני, הוא נמצא שם למעלה בגבי מרומים. הגן עדן התחתון הוא כנגד המלכות, הוא נמצא ביסוד של המלכות, והוא נמצא על הארץ מתחת. לא בשמיים ממעל, אלא על הארץ מתחת. הגן עדן העליון הוא כולו רוחני. אין בכלל מה לדבר עליו, אין פה תפיסה של גשמיות. מעולם לא שמענו שיש שם עצים, ולא אפיק מים מתוקים, ולא פירות מתוקים, וכל המשלים האלה שדיברו בהם חז"ל, זה היה רק על הגן עדן התחתון, זה לא היה על הגן עדן העליון. בגן עדן העליון, אף אחד לא דיבר על זה שם. לא דיברו ולא המשילו משלים ולא שום דבר. אבל הגן עדן התחתון נראה מתוך הדברים שהוא גשמי. וצריך להבין איך יכול להיות שהוא גשמי. כי אם תגיד שהוא גשמי, איך יכול להיות נשמות רוחניות נהנות מגן גשמי? ואם הוא גן גשמי, איפה הגן הזה בדיוק? איפה? אז מישהו אמר לי, מיימי, זה הגן עדן, זה הגן עדן הגשמי. אמרתי לו, סליחה, אם אתה היית בסאוט ביץ', היית רואה שם יושבת על פתחה של גיהנם, שם שמרחם היש. אז אולי זה הגן עדן הגשמי ליצר הרע, זה נכון. אבל באמת צריך לעיין איפה, אם הגן עדן הגשמי הזה הוא גן עדן שהוא נמצא בעולם הזה, איפה הוא בדיוק? מה? אנשים הלכו את כל העולם הזה לאורך ולרוחב, למעלה, למעלה, למטה. איפה נמצא הגן עדן הזה? צריך לעיין, צריך לעיין. אז בואו נביא לכם קצת המקורות, נעיין, נפתח קצת סוגיות, ננסה לפתוח קצת את הראש, ואחרי זה נסיק מסקנות ותראו שזה לא בדיוק כמו שחשבנו. דברים חדשים התגלו לכם היום, לעניין הגן עדן. אז סיכום רק מה שהקדמתי בהקדמה הזאת, סיכום, שתי סוגים גן עדן, עליון תחתון, גן עדן עליון ודאי רוחני, וכל המשלים שאנחנו מוצאים בחז"ל על גן עדן, שיש בו מים ויש בו עצים ויש בו פירות זה רק על הגן עדן תחתון, לא על העליון. הגן עדן העליון עולים שמה דרך הגן עדן התחתון, וכשאני אגיע איתכם למדורות גן עד, מדורים שיש בגן עדן, נסביר לכם, שבגן עדן השביעי זה לא מדור לרוחות. יש 6 מדורים בגן עדן, והמדור השביעי זה מעלית שדרכה עולים לגן עדן העליון. מהמעלית הזאת זה כמו עמוד שנמצא במרכז הגן. יש מי שרצה להגיד העמוד הזה, זה עץ הדעת. זה העץ הדעת. כשנגיע אני אבאר את הסוגיה. ודרך עץ הדעת הזה, דרך העמוד הזה הצבעוני, עולים למעלה לגן עדן העליון. אז גם כשהוא עולה למעלה לגן עדן העליון, הוא פושט את הצורה שהוא נראה בה, והוא הופך להיות כולו אור, והוא עולה אור רוחני למעלה לעליונים. אפילו אין צורה, אין דמות, אין דיוקן. זה לא כמו בגן עדן התחתון, שאתה נראה כמו שאתה נראה עכשיו, רק רוחני. כמו שהסברנו את זה בשיעורים קודמים. אלא הגן עדן הזה התחתון, הוא כולו, העליון הוא כולו רוחני. גן עדן תחתון, עכשיו צריך לעיין, הוא רוחני או הוא גשמי? אני הייתי אומר בהשקפה ראשונה לפני שהתחלתי לכתוב את השיעור הזה, וגם לפני שהתחלתי לכתוב את הספר, איזה שאלה זאתי, ברור שזה רוחני, על מה אתה מדבר? ברור שגן עדן רוחני, איך יכול להיות שגן עדן לא יהיה רוחני? הרי הגן עדן מיועד למי? לרוחות של בני האדם, הצדיקים, אז הרוחות הן רוחניות. אז מה אתה תעשה? תעשה גן עדן גשמי לרוח רוחנית? Doesn't make any sense, לא הגיוני. אז בואו תראו סיפור, שזה הגמרא מספרת לנו את הסיפור הזה, מסכת תמיד דף למד בית עמוד בית. אז מי שיגיד לכם שהוא הגיע למסכת תמיד דף למד בית עמוד בית, תגידו לו, מה זה, 32 דפים כבר הגעת. אבל זה לא נכון, כי מסכת תמיד היא המסכת, אני חושב, הכי קצרה בשס. איך? למד בית, לא אמרו, אוריות הכי קצרה בשס.
י' דפים, והיא מתחילה מדף ב', אז זה כבר י' ג' דפים. לא כל כך, תמיד יותר קצרה. אבל אמרת דף למד ב' עמוד ב' עכשיו. אז מה התירוץ? מסכת תמיד מתחילה מדף חף א'. לא יודע איך התחילו ככה המסדרים שסידרו את המסכתות, מסכת תמיד מתחילה מדף חף א', מסיימת בדף למד ג'. בסך הכל 9 דפים, כל המסכת הזאת. מכובד. זה כשסופרים רוצים להראות, אנשים שמחברים ספרים ורוצים להראות שהם כתבו הרבה, אז הם מתחילים את הדף הראשון מעמוד 12. מה, איך הגעתם? סתם. אבל פה זה באמת שאלה. יש מי שרצה להגיד שבהתחלה היא הייתה קשורה למסכת שלפניה, ולכן לא רצו לפתוח, לא רצו לבלבל. נו נו, בקיצור, במסכת תמיד בדף למד בית עמוד בית, הגמרא מביאה שם סיפור. סיפור די מעניין, וכולכם מכירים את הסיפור, נדקדק את הסיפור ותגידו לי מה אתם מבינים ממנו. מספרת שם הגמרא על אלכסנדר מוקדון. יתיב אלכסנדר ההוא מעיינה, ישב על אותו מעיין, כאחי נהמה, והיה אוכל לחם. אבו בידי גולדנה דמילחה, והיה בידיים שלו דגים מלוכים. רצה לאכול דגים מלוכים. בעדי דמחווי להו, בגלל שהם היו יותר מדי מלוכים, אז הוא רצה להסיר מהם את המליחות. אז הוא לקח מהמעיין הזה ושטף את, שטף את הדגים מהמליחות שלהם. נפל בהו רוחה. גמרא אומרת שנפל בהם רוח והדגים קפצו לו מהיד, חזרו לחיות ונכנסו לתוך המעיין. אמר אלכסנדר, שמע מינה, עינה, מגן עדן אתה. המעיין הזה בא מגן עדן. זה לא סתם מעיין, זה מעיין שהגיע מגן עדן. קודם כל, איך הוא הגיע למסקנה הזאת? כנראה שגן עדן זה מקור של חיים, אז הוא הבין שאם באמת הדגים חזרו לחיות, כנראה שהמעיין הוא בא מגן עדן. גוי. לא יודע, כן, גוי, שאלה, לא יודע. שמע מינה, עינה מגן עדן אתי. איך הוא ידע שזה מגן עדן בגלל שהדגים חיו? מי אמר לו שזה בא מגן עדן? לא יודע, ניחש. תימה. מה? לא, הוא שפך עליהם מים כדי שהם ירד מהם המליחות שלהם, ואז קפצו לו מהיד ונכנסו לתוך המעיין. בקיצור, אומרת הגמרא, עדה לי כולה. מה עשה אלכסנדר מוקדון? הלך לאורך כל האפיק של המים לראות מאיפה המים נובעים. עד המטה לפתחה דגן עדן. עד שהגיע לפתח של גן עדן. רמה קלה, צעק, היי, פתחו לי הבאבא, פתחו את השער. יצא איזה מישהו, פתח לו את האשנב, שם הפותח, אמר לו, מי אתה? זה לו, אלכסנדר המלך. זה לו, סמי, כאן עכשיו, אתה, יש לנו זמן בשבילך גם כן. עושה, זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו. ככה אמרו לו. אמר לה הוא, אנא נמי מלכה אנא, מחשב חשיב נענה, אני מלך, אני חשוב. מה ענו לו ומה הוא תירץ? אמרו לך שאתה לא שייך לפה. מה אתה מתרץ להם? אומר להם שאני חשוב מלך. אלא הוא הבין, מה ענו לי? זה השאר להשם צדיקים יבואו בו. צדיקים הם הצדיקים, הם אלה שלומדים תורה, מן מלכי רבנן. אז הוא אמר, אז גם אני רבנן, אני אולי לא רב, אבל אני מלכי, מלך. אז אולי מקורח המחנה המשותף שאני מלך, והצדיקים נקראים מלכים, אני מלכי רבנן, אולי יפתחו לי. אז הוא אמר, אני גם מלך. הוא אומר את הגמרא שאלכסנדר הבין שלא הולכים לפתוח לו. הוא גם הוא היה מצביא גדול וחזק מאוד. אז הוא אמר, אני לא אשבור את הדלת, אבל אני מבקש, אבו לי מידי, תביאו לי משהו מגן עדן. אומרת הגמרא, יאו ולאו גולגולת דעינה, הביאו לו גולגולת אחת של עין. הציעו לו איזה עין אחד, תפוס, אלכס, תפוס. ההוא תפס את זה, ראה איזה עין אחת בתוך היד שלו, עין ככה גדולה, בלי עין הרע, כזה משהו ענק. תפס את זה, אומרת הגמרא, אתה הביא את זה איתו לממלכה שלו, תקלה לכולה דדאבה וכספה דדה בעדה, ולא אבה מתקלה. לקח את המוזניים, שם את העין הזאת באוזן אחת, שם את כל הכסף שלו והזהב באוזן השני, ואומרת הגמרא, והעין הייתה יותר כבדה מאשר הזהב שלו. הבין משהו פה לא בסדר. שלח ליהודים, קרא לחכמים, אמר לה, אולי רבנן, מה היה גולגולת דעינה? מה זה הגולגולת העין הזאת שהביאו לי?
אמרו לעינה דביסרה ודמה דלא כסבה, עין של בשר ודם שלעולם לא סבעה. כמה שיש לו, יש לו שתיים רוצה ארבע, ארבע רוצה שמונה, אין אדם נפטר וחצי תאוותו בידו. אמר לה, הוא ממה ידע אחי הוא? איך אני יודע שזה באמת מה שאתם אומרים, שזה הטעם? אמרו לה, שק לי קלילי אפרה וקסיה, קח מעט אפר, תחסה אותו ותראה. אומרת הגמרא, אבי דחי לאלתר תקלה. עשה ככה ומיד הוכרעה העין וכל הזהב הכבד ניצח. לא יודע, לא נכנס עכשיו לסוגיה של הסיפור הזה, כי יש הרבה מה לדון על הסיפור הזה, אבל אני שואל אתכם, אם גן עדן רוחני, מה זה הסיפור הזה? מה זה הסיפור הזה? מה יותר גשמי מזה? איך זה יכול להיות? אז גן עדן הוא גשמי או רוחני? תחתון, לא דיברנו על העליון, עשיתי הקדמה שהעליון ודאי רוחני. לא יודע, קושייה אדירה על הסיפור הזה. אז ראיתי בשו"ת רב פעלים, חלק בית אור החיים סימן א', שרבנו יוסף חיים כותב שם שגן עדן יש לו חצר סובב אותו, ופתח גן עדן העיקרי הוא בתוך החצר האי, ולאותה חצר יש פתח, ואלכסנדר דפק על החצר של גן עדן ולא על הפתח העיקרי של גן עדן, זה מה שהוא מתרץ. אבל לפי זה, קודם כל הוא לא כתב שהגן עדן הוא רוחני. הוא לא כתב, הוא רק כתב שמשהו אלכסנדר דפק על הדלת, זה על הדלת של החצר. אז מה דלת של חצר? אז מה, זה לא רוחני צריך להיות הדלת של החצר? לא יודע. תכף נגיע גם אליו. רבותיי, שימו בראש, אני בונה לכם מהלך, שימו בראש. הסוגיה כאן לא ברורה. אמרנו שתי גן עדן, עליון לא מדברים, זה ודאי רוחני, אף פעם לא דיברנו עליו. וכל המושגים והתארים והמשלים שחזל הביאו על, על, על גן עדן זה רק על התחתון, על העליון עין לא ראתה אלוהים זולת חיה הסלע מחכה לו. זה שם למעלה מי שזכה עולה, מי שלא זכה יישאר לעולם בגן עדן תחתון. וכתב את זה הרמק, כתב את זה הארי, כתב את זה רבי אברהם אזולאי. כתבו את זה כל המקובלים, שיש כאלה שלא יעלו לגן עדן עליון, לא עבדו את השם בכל הכוח. לא היה תורה החיים שלהם, לא היה חיינו באורך ימינו, אז יישארו רק בגן עדן תחתון. כל הנצח נצחים רק גן עדן תחתון. לא יעלו לעולם לעליון. לא שבת, לא חגים, תמיד יישארו בתחתון. לעולם הוא לא יעלה. וכבר הזכרתי, כשאני אדבר על הגן עדן עליון, אני אזכיר את זה, שהזוהר כותב, ההבדל בין גן עדן עליון לתחתון כהבדל האור מן החושך. ככה הוא אומר, אז שתבינו מה ההבדלים שקשה מאוד לתאר אותם, כן, הפסיד את עצמו לנצח, כי הוא היה ככה חפיף בעולם הזה, לא היה עבד השם בכל הכוח שלו. זה גן עדן עליון לא דיברנו, גן עדן תחתון, אני הייתי אומר בהשקפה ראשונה ודאי רוחני. למה? הוא בשביל הרוחות, הרוחות הן רוחניות, מה תגיד, שהוא גשמי? אז ודאי רוחני, הסיפור הזה משמע ממנו שהגן עדן גשמי, שימו אותו בצד. שער הגמול הרמב"ן, עוד כף, קוף חף גימל. אז לא בכל שער הגמול זה מחולק לאותיות, אבל בהוצאה שלי הם חילקו את זה לאותיות שיהיה קל להתמצא. ובשער הגמול כותב הרמב"ן, אין ספק שגן עדן מצוי בעולם הזה, ובספרי הרפואות ליוונים הקטמונים מסופר כי אספקלינוס חכם מקדוני, איפה זה מקדוניה? אני לא יודע אם זה אותה מקדוניה של היום. אספקלינוס חכם מקדוני ו-40 איש מן החרטומים מלומדי הספרים הלכו הלוך ושוב בארץ ועברו מעבר אודו, מעבר אודו, אולי זה אותו אודו של היום, קדמת עדן למצוא קצת עצי רפואות ועץ החיים למען תגדל תפארתם בכל חכמי הארץ ההיא, ובבואם אל המקום ההוא, היינו אל גן עדן, יברק עליהם לעת החרב המתהפכת והתלעתו כולם בשביבי הברק ולא נמלט מהם איש. וכל אלה דברי אמת, ככה חותם הרמב"ן. לא איזה אחד, ספר חסידות אביא לכם של איזה מישהו ככה, מאיזה, גירדנו אותו מאיזה עיירה. זה גדול ישראל הרמב"ן. ואיך הוא חותם? וכל אלה דברי אמת ידועים, מפורסמים, גם היום, כי רבים מבאי הארץ הזאת, ארצה בני קדם, יראו מרחוק את לעת החרב המתהפכת. אז זה גשמי או רוחני? זה ודאי גשמי. למה? באו, ראו, עברו, הרגו אותם, וגם חרב המתהפכת, הם רואים את זה.
אז אולי לא חייב להגיד שרואים את זה, זה גשמי. מה? לא רואים רוחות? רואים רוחות. שהיום אנשים לא רואים, אבל המצלמה יכולה לתפוס רוחות שעין של בן אדם לא יכולה לתפוס. אני הייתי בבית קברות פעם בחוץ לארץ. הגעתי לבית קברות בחוץ לארץ, והיה, לא, אף אחד לא אף. והיה איזה אחד מהחברים שהיה, היה לו פלאפון. אז הוא צילם עם האייפון את הקברות צדיקים שהיינו שם. איך שהוא מצלם את זה, צלם אותי, צלם את הקברות צדיקים וזה. טוב, סגר את האייפון. אחר כך חזרנו בחזרה, עשה הפליי לראות את את הסרטון שהוא צילם. פתאום אתה רואה רוח, משהו מבעיל. אם אני לא הייתי רואה, לא הייתי מאמין בעיניים שלי. רוח הולכת ככה, בינינו. הלכה רוח. עשינו את זה בסלואו מושן גם, כדי לראות את זה. אתה רואה דמות של רוח הולכת, זה דמות של בן אדם. רבי יהודה פתיה כותב שהרוחות מעולם לא שוכבים. אתה לא תראה רוחות שוכבים ככה כמו ציפורים, ככה הם שוכבים. הרוחות תמיד הם עומדים. ככה הוא אומר, זה כלל ברזל וזה בכל המקומות, ככה הוא כותב. הרוחות של בני אדם הם עפים ומעופפים כמו בני אדם מהלכים. משהו מבעיל. איך לא ראינו את זה? בעין אתה לא רואה, מצלמה יכולה לקלוט, מה שהעין לא יכולה לקלוט. משהו מבעיל. אז הוא כותב שראו. אז אולי ראו רוח, קשה להגיד שראו כאן רוחות, כי עין של בן אדם לא מסוגלת לקלוט את זה. ובכלל, הסיפור עם אלכסנדר מוקדון הוא עוד יותר גרוע, כי שם משמע לעדיע שהוא דיבר והביאו לו עין גשמית ושקל אותה. כל הסיפור משמע שגן עדן הוא גשמי ולא רוחני. אז צריך עיון נמרץ על כל הסוגיה הזאת. בכלל, רבי אברהם אזולאי עליו השלום היה סבא של הרב חידה. עכשיו, זה לא היה בדיוק סבא, אלא הוא היה שבע דורות לפניו, סף סבו של הרב חידה. איפה הוא קבור רבי אברהם אזולאי? בחברון. קדוש גדול רבי אברהם אזולאי. ספר שלו חסד לאברהם, הוא כותב, כתבתי אותו חמישה שבועות. חמישה שבועות. ספר יקר מאוד, קדוש מאוד. קשה להתמצות, הלשון קשה. הנושאים מעניינים. אתה קורא את הכותרות, בא לך לקרוא את כל הפרק. אתה קורא את כל הפרק, אתה מתייאש באמצע. כי הכותרות מבריקות, כי כותרות מעניינות. אבל אתה מתחיל לקרוא, אתה מאבד אותו, אתה מאבד. כי הכתיבה מאוד כבדה. גם כתב את זה חמישה שבועות, לא הספיק אפילו לעשות הגאות, גם הרבה ראשי תיבות לא ברורים. בכל מקרה, ספר הזה בחמישה שבועות זה דבר אדיר מה שהוא הוציא. חסד לאברהם מעיין אינר מם ג' הוא כותב, תסבירו לי מה הוא כותב, כי הסוגיה עדיין לא ברורה לי. עניין גן עדן הוא סוד נשמה לעולם הזה ומציאותו נעלמת, והוא אינו בעל מציאות גשמי ואינו חוץ מהגשם. מה הוא אומר? עוד פעם. עניין גן עדן הוא סוד נשמה לעולם הזה ומציאותו נעלמת, והוא אינו בעל מציאות גשמי ואינו חוץ מהגשם. אינו בעל מציאות גשמי ואינו חוץ מהגשם? אז הוא גשמי או לא גשמי? מה הולך פה? והוא עניין דק רוחני, כדי להיכנס אליו צריך לעבור את גבולי החיצונים למטה וכולי וכולי, לא נקרא לכם את הכל. אז אני חשבתי להגיד שמה שהוא אומר אינו בעל מציאות גשמי ואינו חוץ מהגשם, זה כאילו כמו ההבדל בין, כמו היחס בין נשמה לגוף, שהגוף הוא גשמי והנשמה רוחנית, והנשמה הרוחנית לא היה לה קיום אם לא הייתה יכולה להיות בתוך הגוף הגשמי. אז זה אולי מה שהוא רוצה להגיד, אינו בעל מציאות גשמי, משמע שהוא לא בעל מציאות גשמי, אבל אינו חוץ מהגשם. תנסו להבין את המשפט הזה ותחשבו על הנשמה ועל הגוף. הנשמה היא לא בעל מציאות גשמית, אבל היא לא חוץ מהגשם. אז זה הגיוני. כנראה שזה מה שהוא צריך להגיד. עד היום לא ראיתי מישהו שהוציא ביור על החסד לאברהם, לכן הדברים מאוד סתומים. לא יודע. הכי קרוב למה שמצאתי לרבי אברהם אזולאי, זה באוצר המדרשים בעמוד 85. הוא כותב שמה, כשברא הקדוש ברוך הוא גן עדן, נטל שלג מתחת כיסא הכבוד, וממנו נעשה קרקע הגן, וקרקעיתו נוגע ואינו נוגע בארץ הזאת. נוגע ולא נוגע בארץ הזאת. אז תשמעו, הגדרות, אני גם יודע לתת ככה, לעשות דברים אבסטרקט, שלא תבין מה כתבתי. עכשיו, הרבה פעמים אני לומד את חיים, ואני לא מבין למה מרחו כתב בצורה כזאת. הכל מבולגן. הכל מבולגן. לא ברור.
וגם כותב לך דברים, מערבב לך מושגים, אתה משתגע כבר, לא כותבים ככה, לא כותבים ככה. מערבב לך מושגים, פותח בקד, מסיים בחבית, מנסה, אני חושב זה הספר הכי מסובך, חוץ מתורת חכם, ספר תורת חכם של, של הרב שמואל דלורוזה, זה הספר הכי מסובך בכל הספרים שיש לנו בספרייה היהודית. הכי מסובך מהכל התורת חכם. אי אפשר להבין אותו. כל מי שתשאר, כל מקובל, מתחיל ומתקדם, כולם יגיד לך, תורת חכם הכי מסובך. אבל עץ חיים קשה. אתה לא מבין למה הוא כתב בצורה כזאת. וכמה פעמים אני לומד ואני אומר לרב, הרב, למה הוא כתב ככה? הוא אומר לי, אז תיקח, תכתוב את כל העץ חיים מחדש. אמרתי לו, אני אין לי כוח, זה צריך כתפיים רחבות. אבל אני גם חולה. אבל זה באמת שאלה. אז באמת המערכו היה לו בכוונה מכוונת למה הוא כתב בצורה כזאת. הוא רצה להעלים את כל העניין, שאנשים התייאשו. שהתייאשו, שלא כל אחד יכתוב, יבוא וילמד את עץ חיים. זה סודות, זה קבלה, זה באמת מורכב. עכשיו ספר, כל הספרים שהבאתי לכם עכשיו, אלה לא כאלה ספרים מסובכים. גמרא מסכת תמיד הזכרנו, רמב"ן, חסד לאברהם, אוצר המדרשים. ואלה דברים יחסית שפשוטים, אבל הדברים לא ברורים לי. על הגמרא אין תימה. למה? כי הגמרא על מה היא דיברה? היא דיברה סיפור מעשה. עכשיו לך תתמודד עם גן עדן גשמי או רוחני. הרמב"ן שהוא כתב שראינו דבר כזה שבאו וזה, אז תתמודד עם מה שהוא כותב. מי זה הספקלניס הזה שראה אותו וגן עדן? יש עדות מהרמב"ן שבאמת היה אנשים שהגיעו לגן עדן ומתו מלהט החרב המתהפכת. יש לזה בית אב מאלכסנדר מוקדון והכל גשמי. נקודה. חסד לאברהם כשהוא כותב שהגן עדן אינו בעל מציאות גשמי ואינו חוץ מהגשם, שאלה מה הוא כותב פה. כנראה שצריך להגיד שהגן עדן רוחני והוא נתפס בתוך העולם הגשמי הזה. זה כנראה מה שהוא צריך להגיד. אף אחד לא הוציא עדיין חסד לאברהם עם ביאורים, עם הגאות, עם מקורות. ספר קשה, אמרתי לכם. זה כיף מאוד הכותרות של הספר, אבל התוכן שלו מאוד קשה. אני גמרתי לכתוב את המדורים של גן עדן בספר שלי. אז רציתי לקחת מהמדורים של גן עדן, של חסד לאברהם שכתב, ולהצמיד כל מדור, לפי מה שהוא כתב, נגיד מדור ראשון של גן עדן, להכניס במדור ראשון של גן עדן שאני כתבתי. ככה שהכל יהיה מסודר, שבן אדם לא יצטרך ללכת. לא ידעתי על איזה גן עדן הוא מדבר בכלל. הוא מערבב מושגים של גן עדן עליון, גן עדן תחתון. כשאני כתבתי כל השבעה מדורים של גן עדן עליון, מה יש בכל מדור, מה קורה בכל מדור, מי יושב בכל מדור. לא אני הבאתי מכל הספרים. ואחרי זה סידרתי שבעה מדורים גן עדן תחתון. אבל מה שעשה רבי אברהם אזולאי עליו השלום, נשמע מהדברים שהוא כתב שהכל מעורבב. אתה לא ידעתי מה לצרף לאיפה, הכל היה מעורבב. הוא קורא למדורים של גן עדן תחתון בשמות של המדורים של גן עדן עליון, ומהנוסח הדברים משמע שהוא מדבר בכלל על גן עדן תחתון ולא על גן עדן עליון, מאוד מאוד מעורבב, ואתה צריך להיות חכם גדול כדי לדעת. כנראה שהוא כתב את הספר הזה למי שמבין עניין כבר, שיהיה רק חזרות למי שמבין עניין, אבל לאנשים קטנים כמונו זה מאוד קשה. אז מה אני אעשה? אז הלכתי לרבנו יהודה פתיה עליו השלום, ספר שלו רוחות מספרות, עמוד 46, סימן כף ד', יש לו חידושים על התורה, ושמה, על הפסוק וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים, כתב שם רבי יהודה פתיה, פירוש הדבר, תקשיבו טוב, הניח השם מסילה העולה דרך הגן, שהיא מקדם לגן, כלומר מחוץ לגן, שם מניח את הקרובים ולעת החרב המתהפכת, והם שתי דברים. קרובים הם המלאכי חבלה ששומרים, ולעת החרב הם השדים ששומרים. מעניין שמלאכי חבלה ושדים שומרים את גן עדן. ומקום עמידת הקרובים קרוב יותר לגן מאשר לעת החרב, ולפיכך הקדימה כתוב את הקרובים ללעת החרב. ותקשיבו טוב איך הוא חותם, ועל זה תמתי, והניחם השם שמה כדי לאיים על בני האדם שלא ייכנסו לגן. אז מה עוד הפעם משמע פה? שזה גשמי, הכל גשמי. הניחם השם שמה לאיים על בני האדם שלא ייכנסו לגן. מה הולך פה? אתה בטח גשמי, פנים, שומרים מוכנים.
אבל גם השומרים רוחניים, מה זה שדים? לא, לא מדבר פה על רדיר אל בלח ורפיח. מדברים פה על שדים, שדים. זה גם שאלה. זה גם שאלה. כנראה שיש כמה כניסות. החסרת כמה שיעורים. בכל מקרה, אני לא הבנתי מה הוא כותב פה. הניחם השם שמה כדי לאיים על בני האדם שלא ייכנסו לגן? אז מה מדובר פה? אז אמרתי, אולי רשי כתב בראשית על הפסוק הזה, חרב המתהפכת לאיים עליו שלא ייכנס לגן. מי זה עליו? על אדם הראשון. וככה משמע מלשון הרדק. זה לשון רבי דוד קמחי. וזה היה במראה שהיו נראים שם קרובים להפחיד את האדם שלא ישוב עוד אל הגן. זה כדי לשמור על דרך חץ החיים. אז משמע זה לאיים עליו. אבל זה לא משמע, לא, קודם כל לא משמע מלשון הרב פתאיה, כי הוא כתב בני האדם ולא אדם, זה אחד. שתיים, לא ברור בכלל למה כל מה שהוא כתב כאן, שגם אם תגיד שהוא שם את זה, מה שמו שומרים לנצח נצחים, כשאדם מת, השומרים האלה יכלו ללכת. אז בשביל מה יש את הקרובים ותלעת החרב המתהפכת עד היום הזה? חוץ מזה, ממה שמשמע מהסיפור עם אלכסנדר מוקדון, משמע שזה לא רוחני. וגם מה שהביא לנו הרמב"ן, זה לא רוחני. וגם ממה שהביא לנו עכשיו הרב יהודה פתאיה, גן עדן לא רוחני. אז מה הולך פה? עד השעה זה תשביעי, תוך השעה זה כבר רוחני. אה? עד השעה זה תשביעי, תוך השעה. איפה השעה? אני שואל, נגיד, אני גם חשבתי על התירוץ הזה, הרב מרדכי. חשבתי להגיד, עד השער גשמי, מהכניסה לשער רוחני. טוב, אז למה צריך לשים שומרים? מה אתה חושב? מה זה, אליזה בארץ הפלאות? אני רוצה להבין, מה? נכנס פתאום לתוך הגייט והוא הופך להיות רוחני? איך זה עובד? מה, איך זה עובד? המקום משפיע. לא, תגיד, קודם כל, למה עשו שער גשמי לגן רוחני? אם נניח, לפי המאן דאמר, לשיטתך, וגם כשאתה נכנס לגן והוא רוחני, מה, גשמי יכול להיכנס לתוך הרוחני? מת אז מת. תכף נגיע אליו. בקיצור, רבותיי, זה קושייה גדולה. אז אני אמרתי, אולי כל הטעם שעשו, אולי כל הטעם שעשו, עשו שמירה לגן עדן, זה לא היה בשביל להפחיד בני אדם. ולא כמו שהרב יהודה פתאיה כתב. אלא לחוות ולתפארת. אינו דומה, איך אומר הרמב"ן בבית הבחירה, פרק ח' הלכה א', טעם, הטעם ששומרים את המקדש. שמירת המקדש מצוות עשה, ואף על פי שאין שם פחד מאויב ולא מליסטים, שאין שמירתו, אלא לכבוד. אינו דומה פלטרין שיש עליו שומרים לפלטרין שאין עליו שומרים. כי שמירה זו מצוותה כל הלילה, והשומרים הם הכהנים והלוויים. זאת אומרת, מי יבוא לבית המקדש לגנוב? מי יבוא לבית המקדש לעשות גרפיטי על הקירות? מי יבוא? צריך שמירה? לא צריך שמירה. אבל לא דומה ארמון שיש שומרים בחוץ לארמון שאין שומרים בחוץ. אני הייתי בלונדון, הלכנו לראות את הארמון של המלכה, שעמום נורא. לא רציתי בכלל ללכת. אני בדיוק כתבתי תשובה על השו"ת חלק ד'. והייתי עסוק באיזה תשובה ביורה דעה. ואמרו לי, לא, אתה חייב, עד שאתה בלונדון, אתה לא תבוא תראה את הארמון של המלכה. אמרתי להם, תעשו לי טובה, מה לי ולה? מה אנחנו עכשיו? כן, מה אני? אפילו היה מלך לא הייתי הולך לראות. אז אמרו לי, קודם כל, גמרא במסכת ברכות דף ט', הגמרא אומרת, לעולם ירוץ אדם לראות הכבוד שעושים למלכי בשר ודם. שאם יזכה ויראה משיח צדקנו, ילעג לכבוד שעושים למלך בשר ודם ביחס למשיח צדקנו. זה אחד. שתיים, אתה לא יותר מהרב עובדיה. אמרתי להם, מה? אמרו לי, הרב עובדיה כשבא ללונדון, הוא הלך לארמון של המלכה. אז אתה גם תבוא לארמון של המלכה. אמרתי להם, טוב, ניצחתם אותי, ארמון של המלכה, בואו נלך לארמון של המלכה. בדרך הסיעו אותי, באתי להם, היא מכניסה אורחים, יש קפה ותה, ותה עם בטלן פוקיס, יש זה. אמרו לי, איזה, אתה אפילו לא תיכנס מהשער ככה, אולי תזכה אם היא תצא תנפף עם היד שלה, אולי אם תזכה. הלכתי, ראיתי את השומרים, כל זה, כל אחד, כובע כזה, שתי מטר הגובה שלהם. זה הכל, מכניסים את כל הבגדים שלהם בפנים שם ושמים את זה על הראש שלהם. איזה שעמום.
ואתה רואה מזריקות, והכל ממש כמו ציור, הכל כמו ציור, ונקי, מצוחצח, אבל משעמם, אין לזה שום טעם. אז למה צריכים השומרים לעמוד שם? יש גדרות, ויש אזעקות, ויש מנעולים, בשלולה צריך שומרים, רמב״ם כותב כבוד. אז בית המקדש אותו דבר כבוד. אז להבדיל, להבדיל, כן. אז יכול להיות שהכבוד של גן עדן, זה, השמירה זה כבוד. למה הקדוש ברוך הוא שם את השומרים ואת לאט החרב המתהפכת? בשביל שיהיה כבוד. זה הרעיון. זה לא כמו הרב פתאיה שכתב לשמור את בני האדם שלא ייכנסו, ולא כמו רשי שכתב לשמור שהאדם הראשון לא ייכנס, אבל כבוד. ככה יכולנו אולי לתרץ. אני חשבתי אולי לתרץ משהו אחר, הרמק, רבנו משה קורדוברו, עליו השלום. הוא כותב בביור שלו על זוהר חדש, דף פי ד' עמוד ב', טעם אחר למה שומרים יש לבית המקדש. והוא כותב, כל מקום שומם וחרב, החיצונים שומרים שם. כי החרבה והשממה מנת חלקם, והם עצמם השוממים והמחריבים. לכן בלילה, שהייתה בטלה העבודה בבית המקדש, והיה המקדש שומם מכהנים, והעולם היה שקט, אז היה חשש גדול שהתפשטו כיתות החיצונים לפני ולפנים ויכנסו לתוך המקדש וינקו. לכן היו בעזרה שערים ושומרים שהיו מבחוץ ומבפנים, ועל ידי זה שהיו שומרים, הסטרה אחרא לא הייתה נמצאת שם, כי המקום לא היה שמם. הבנתם מה הולך פה? תראו מה זה, זה פשט של הדברים. זה גם הטעם למה לא טוב שאדם יקנה בית במקום שומם. בודד. אז נכון שאחרי שאתה גר כל כך הרבה שנים בתוך השכונות האלה, מימינך, מעליך, מצדדיך, מלפניך, מהמדרגות, מלפנים, בבוקר, בלילה, בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב תאמר מי ייתן בוקר. רעש, בכי, אין יום, אין לילה, משהו נורא, אני אומר לכם, כמעט במיליון אחוז, שאנשים פה, יש להם הרבה כפרת אבונות על השכונות האלה. משה, לא לכולם יש פנטאוס פה בבוכרה סיטי כמוך. בסדר, אז אשריך, יפה, בסדר, אז אם אתה מסוגל, אז אשריך, מה אני אגיד לך, אנשים סובלים פה, מה נעשה, זה כפרת אבונות לא פשוטה. אז עכשיו, כשבן אדם עכשיו גר כל כך הרבה זמן במקום כזה, הוא רוצה שקט, שקט. אז הוא הולך, קונה לעצמו עכשיו בית. עכשיו, שהוא קונה בית ברמות, הוא רוצה בית ברמות בקצה, איפה שהכי הר. למה? כל הר זה החצר שלי. ככה בשקט. זה הכי סכנה שם. לא רק סכנה של מושחורים יבואו, יגנבו אותו, אלא גם הסכנה של שדים, של מלאכי חבלה, של מזיקים. לאדם לעולם לא ידור במקום בודד. עכשיו שמה זה לא בודד, הוא עדיין במקום יישוב, אבל עדיין זה שאתה הכי בקצה, זה לא הכי בריא. יש בזה בעיה. יש שדים, אבל אין את השדים שאתה מדבר עליהם, יש שדים אחרים. אני אמרו לי תימנים שבתימן הם ראו שדים, כמו חתולים היו ברחוב. אמרתי להם, אני מאמין לכם. גם בפרס? ראו שדים בפרס? הבאתם כמה, לא? אתכם. מה נעשה? היו שדים עם רגליים של שלוש, של תרנגולת, מה שהגמרא אומרת במסכת ברכות. פעם נתתי על זה דרשה בבית כנסת, והיו שם ילדות של אחד מהאנשים. אז דיברתי על זה שרוצה לראות אותה, מה שהגמרא אומרת, ישים קיטמה, ישים אפר ובלילה וכו'. הוא אומר לי, אל תשאל הרב, קמתי בבוקר חשכו עיניי, הבנות שלי לקחו את כל הקמח שהיה לנו בבית, פיזרו על כל השטיחים מקיר לקיר שיש לי בבית, אל תשאל, ואחרי זה הם נבעלו, באו, רצו לשטוף את זה, נהיה הכל בצק על השטיחים, הכל הלך. נורא והיום, אמרתי לך לא להביא את הבנות שלך לשיעורים. זהו, מה נעשה? בכל מקרה, רבותיי, זה הטעם למה השמירה על בית המקדש באמת, מפני החיצונים. וזה מה שאומרת התורה, ושם רואה את משמרת אוהל מועד לכל עבודת האוהל, והזר לא יקרב עליכם. מי זה הזר? שם מחמם וכוחותיו לא יקרב עליכם. נמצא, נמצא שהטעם לשמירה לפי הרמק, זה לשמירה מהחיצונים. אז אולי הקדוש ברוך הוא שם את להט החרב המתהפכת ואת הקרובים, כדי
כדי לשמור מהחיצונים, שלא ייכנסו לגן עדן. איך ייכנסו? הם גשמיים, שם זה רוחני, איך ייכנסו? למה? אין שדים רוחניים? אין מזיקים רוחניים? יכולים להיכנס לגן עדן. אז תגיד לי, איפה ראינו ששדים יש חיצונים רוחניים ייכנסו לגן עדן? אז אמרתי, זה דוחק סתם להמציא דבר כזה. אז מצאתי בעץ חיים, מילתא דמסייע לי, עץ חיים שער ציור העולמות, פרק ג' כך כותב המערכון. ביאור גן עדן הארץ כבר נתבאר שהוא נקודת האמצעי של קו המשווה, היום של כל העולם והוא לדרום ארץ ישראל. בגן עדן אין אחיזה לסיטרה אחרא כלל. אמנם קרקע הגן שהוא הארץ שלו, שהוא הבינה דמלכות, נוגעת ואינה נוגעת בזאת הארץ שלנו. תקשיבו טוב. ולהיות גן עדן ארצי, יש קצת אחיזה כלשהו משם לחיצונים. משמע יש אחיזה לחיצונים בגן עדן. הנה. אז אולי הטעם של השמירה על גן עדן זה בשביל השמירה מהחיצונים. מה זה שדין יהודאי? מה? יהודאי, מה? דיברתי על זה עכשיו. אז מה זה קשור? לא, יש שדים יהודים ויש שדים נוכרים. ושואל הזוהר גם מה ההבדל ביניהם. אז הזוהר אומר, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא בני אדם יהודים וברא בני אדם גויים, אז זה כנגד זה עשה גם בקליפה בסתרה אחרא. יש שדים שהם יותר ממותקים, נקראים שדים יהודים, ויש שדים ממש רעים והם נקראים שדים נוכריים. יש שדים ישמעאלים ויש שדים נוצרים. שדים יהודים הם אלה שמפחדים מהשם הוויה. שדים נוכרים לא מפחדים משם הוויה. ולכן אתה תראה במסכת גיטין סמכת, ששלמה המלך קשר את השמדי, אז הוא שם עליו הזיקים, חתם עליו שם הוויה, ואמר לו, שמע דמרך עליך, אל תשבור את השרשרת, כי יש שם הוויה עליך. ולכן, אם אתה תשבור את השרשרת, אתה מפרק את שם הוויה. אז כותב הרמק, בגלל שהשמדי הוא שד יהודי, לכן הוא חשש לזה. אבל אם הוא היה שד נוכרי, הוא היה שובר את השרשרת, לא היה אכפת לו. בכל מקרה, אנחנו עוד נגיע לשדים היהודים ולשדים הנוכרים, יש עוד הרבה מה לדבר. בכל מקרה, בקיצור, ראינו שרבי יהודה פתיה כותב שכל הטעם שהקדוש ברוך הוא שם את הלהט החרב ואת המתהפכת כדי לאיים על בני האדם שלא ייכנסו לגן. הבאתי שתי טעמים אחרים שלא כמו הרב פתיה. אחד, שהשמירה על גן עדן זה לכבוד. שתיים, השמירה על גן עדן כנגד החיצונים. שתי התירוצים האלה נראים לי דחוקים ביותר. לא נראה לי שזה לכבוד ולא נראה לי שזה לחיצונים. מה שכתב הרב יהודה פתיה, שזה כדי לשמור על בני האדם שלא ייכנסו לגן, אולי זה בדיוק מה שהיה עם אלכסנדר מוקדון, שאם לא היה שמירה על הגן, אז באמת היה נכנס אלכסנדר לתוך הגן, כי הוא עקב אחרי האפיק של המים. זה תאימה גדולה, אני לא יודע מה הולך פה. באמת זה קשה מאוד להסביר מה קורה כאן. מה גם שאף אחד לא כתב דברים ברורים. פיסה מפה, פיסה מפה. אתם יודעים כמה חרשתי ספרים כדי לפתוח את כל הסוגיה הזאת? אף אחד לא כתב לך, גן עדן זה כך וכך, הוא כך וכך. חיכו שזה בעל תשובה יבוא בסוף הימים ונעשה לפתור את כל הסוגיות האלה. זה סוגיה, זה סוגיה. אז אני אומר בלית ברירה, וככה נראה לי אמת. ככה נראה לי אמת כדי ליישב את כל הסוגיה. בלית ברירה, ככה צריך לבאר. גן עדן הארץ הוא גן עדן גשמי, נקודה. תכף אני אביא עוד תירוץ, אבל זה התירוץ הראשון. גן עדן הארץ הוא גן עדן גשמי. ובאמת הניח שם הקדוש ברוך הוא את הלהט החרב ואת השומרים, כדי שבני אדם לא ייכנסו לגן הגשמי הזה. איי, אבל אם זה גשמי, אז איך יכול להיות שרוחניות, רוחניות של הרוחות נהנות מגן גשמי? לא. אתה בנוי מגשמי ורוחני, גם הגן עדן בנוי מגשמי ורוחני. והראיה, כמו שכל דבר בטבע בעולם הזה הוא נברא גשמי ורוחני, אפילו הדומם יש נפש דה דומם, החי יש נפש של החי, יש נפש דה צומח, כל דבר הוא מורגב גשמי ורוחני. הקדוש ברוך הוא ברא גן עדן הארץ על הארץ, והוא גשמי. אבל הרוחות לא נהנות מהגשמיות שיש בו. ממה הן נהנות? מהרוחניות שלו. זאת אומרת, יש גן גשמי, בתוך הגן הגשמי מלובש גן רוחני,
והרוחות נהנות מהגן הרוחני. יש גם גן גשמי שאף אחד לא נהנה בגן הגשמי הזה. אין שם הנאה. לעתיד לבוא, כותב הרמב״ם, יפתח הקדוש ברוך הוא את השערים ובני האדם ייכנסו לגן הגשמי. תכף אני אקרא לכם את הלשון של הרמב״ם. אבל אני חושב שהרבה חקירות חקרתי בזה, וחסדי השם הרבה תפילות, ואני חושב שזה הפשט של כל הסוגיה הזאת, וככה אתם תעברו עוד פעם מההתחלה על כל השיעור הזה עם כל המקורות, ותראו איך הכל מתיישב לכם. יש גן גשמי, בתוך הגן הגשמי יש מציאות רוחנית, הרוחות נהנות מהמציאות הרוחנית שבגן, והגשמיות של הגן, ממילא הוא מחכה לעתיד לבוא לבני האדם שהשם יפתח את הגן ויהנו מהגן הזה, ובינתיים צריך באמת שער כדי שאנשים לא ייכנסו לגן הגשמי הזה. וממילא ברור מה שאלכסנדר מוקדון הסיפור שלו שהגיע לשערים, וברור מה שהיה עם הספקלינוס, אז החכם המקדוני הזה שהרמב"ן כותב של יט אותם חרב של הלהט המתהפכת, ברור מה שכתב רבי יהודה פתאיה שהקדוש ברוך הוא שם כדי לאיים על בני האדם שלא ייכנסו לגן, כי הכל גשמי, כן גשמי, ויש רוחניות, ונראה לי שמוכרח לומר ככה, כי ככה גם מתיישב הלשון של הרמב״ם. רמב״ם, פירוש המשניות, הקדמה לפרק חלק, פרק י' מסכת סנהדרין. כך כותב הרמב״ם, תקשיבו טוב. גן עדן הוא מקום דשן בתוך כדור הארץ. מה? מה יותר מזה? מרובים בו המימות והאילנות. יגלהו השם לבני האדם בעתיד. לא כתוב יגלהו לרוחות, יגלהו לבני האדם. זה, אני לא חושב שיש מה להסתפק בלשון הזאת. הכי ברור בלשון של הרמב״ם שהוא מדבר פה על גן גשמי. יגלהו השם לבני האדם בעתיד ויורה להם את דרכו ויתענגו בו. ואולי ימצאו בו צמחים נפלאים מאוד שתועלתם גדולה והנאתם מרובה, זולת אלו הידועים אצלנו, וכל זה בלתי נמנע ולא רחוק הוא, אלא אפשרותו קרובה, ואפילו אילו לא הזכירתו התורה, כל שכן שהזכירתו וכו'. מה משמע מהרמב״ם? שזה ודאי גשמי. ולכן אני חושב שמה שאני הסברתי זה הכי הגיוני. גם מלשון הרמב״ן משמע שהגן עדן הוא גשמי. רמב״ן כותב בשער הגמול שיש סיפור על רבי אבאו. אתם מכירים את הסיפור על רבי אבאו? בבבא מציע בדף קוף י' ד'? מה? איזה סיפור? משה, לא הכל מחירות, משה. רציתי להוסיף, אגב יצחק, שריבו אותו, גם כן, גם רבי אבו, גם רבי אבו, זה מה שזכור לך מהשס. איי איי איי, יש מתחרים. תכף, אני מתגמד לעומת כבודו. אז נכון, דף קוף י' ד' עמוד ב' בבא מציע, הגמרא מספרת על רבי אבאו שהיה המצב שלו מטה מטה, לא היה לו כסף, לא היה לו מה לסגור את החודש, והוא היה עצוב ורעב וצמא, והגמרא מספרת עליו שראה אותו אליהו הנביא, ואמר לו אליהו הנביא, מה קרה לך, למה אתה עצוב? אמר לו, אין כסף, השמחה תלויה בלב, הלב תלוי בכיס והכיס ריק. אמר לו, בואי קח אותך לגן עדן. אומרת הגמרא, לקח אותו לגן עדן והראה לו עצים. וכל העצים האלה שהראה לו שמה, והאפיק של מים מתוקים, והיה לו נוח, והיה לו כיף, אמר לו, של מי כל זה? אמר לו, זה שלך, זה של אבו. אמר לו, זה שלי, ואני אמרתי לה, שם התרגעתי. לקח את הגלימה שלו, ואסף את כל העלים שהיה שם מגן עדן, למה היו עלים מזהב, עלים מכסף, היו עלים יקרים. אמר, ניקח, נמכור אותם. אומרת הגמרא, יצא בת קול ואמרה, מי זה שבא ליהנות בעולמו בחייו? אמר, מה עולמי בחייו? רק לקחתי קצת העלים שנשרו, במקום שהגנן של גן עדן יאסוף, אני אספתי. אמר, אם לא רוצים שאני אהנה, לא אהנה. זרק את כל העלים האלה, אמר לאליהו, תחזיר אותי לעולם הזה. החזיר אותו לעולם הזה, והיה ריח חזק מאוד של גן עדן, נתפס בגלימה שלו. אומרת הגמרא, לקח את הגלימה שלו, שם אותה בחביות של מים, והמים תפסו את הריח של הגלימה. שפך אותם לבקבוקונים קטנים, ומחר אותם, אומרת הגמרא, ארבע כיסים של 400 דינרי זהב. ולקח את כל הכסף הזה וחילק אותם לחתנים שלו ולא רצה ליהנות מזה כלום.
אז אומר המרשה, תראה שהוא לא רצה ליהנות, לא מהגן עדן, מהעצים, ולא מהעלים, ולא מהריח, ולא מהכסף, והכל חילק, לא רצים ליהנות מהעולם הזה. ההפך אנחנו, שאנחנו רוצים עולם הזה, בשפע אנחנו רוצים עולם הזה, שמרחם עלינו. זה צריך לקחת מוסר, כל פעם שאני נזכר בגאון הרב שטיינמן, זה כל פעם זה מוסר. כל פעם מוסר. מי שהיה פעם מתפלל אצלו שחרית בבית, נכנס אצלו פעם מתפלל אצלו שחרית, זה ספר מוסר וצא בחוץ. לא צריך ללמוד מוסר היום. איפה אנחנו? כל כך רחוקים, כל כך רחוקים. זה אנחנו נסחפים אחרי הדור, אחרי הפרסומות, אחרי העיתונות, אחרי השררה, אחרי החילוניות, אחרי הגויים. זה מה שקורה, שלא מסתפקים במועט, לא יודעים שכל מה שאתה מקבל פה מורידים לך משם. אז זה, אם לא מבקש מתנת חינם, אז זה אומר, מחשבים עם האדם גם מה קיבל פה, גם מקבל, קיבל שם. וזה מה שכתוב, משפטי השם אמת צדקו יחדיו, עושים חשבון יחדיו, כמה קיבלת. אז צריך הרבה לפקוט על זה. בכל מקרה, אומר הרמב"ן, מהסיפור הזה עם רבי אבאו, משמע לעדיה שגן עדן הוא גשמי. עצים, ריח, מה אתה מדבר על דבר רוחני? דבר רוחני אין לו עצים, אין שם ריח. והוא אסף. אבל העצים זה גשמי. משמע שהוא כותב הרמב"ן שהוא ככה הוא הבין. ככה הוא הבין. ותרץ, ככה כותב הרמב"ם. אז הרמב"ן שואל, אז אם תגיד, איך יכול להיות בעולם שגן גשמי ייהנו רוחות רוחניות? איך זה הגיוני? אז הוא מתרץ, אני אקרא לכם את הלשון שלו, תגידו לי מה הבנתם מהלשון שלו. ואתם רואים היום, אני גם לוקח את השיעור יותר לאט כי אני לא מרגיש טוב, וגם אתם רואים שהנושא קצת מורכב, לא כל כך פשוט להסביר אותו. אז זה הלשון של הרמב"ן, שהוא בא לתרץ איך רוחות רוחניות נהנות מגן גשמי. שזה הגן והעדן התחתונים, הם ציורים לסודות עליונים, והדברים ההם העליונים, הרמוזים באלו גם כן, נקראים גן ועדן, שאלו התחתונים מהם תופסים השם הזה. מה? מה הוא אומר פה? לא, הוא בא לתרץ איך יכול להיות שהגשמי, הרוחני נהנה מהגשמי. תראה מה הוא כותב. אני לא מבין. שזה הגן והעדן התחתונים, הם ציורים לסודות העליונים. והדברים ההם העליונים, הרומזים באלו, גם כן נקראים גן ועדן, שאלו התחתונים מהם תופסים השם הזה. לא יודע, בקיצור, כנראה כמדומני שהוא רצה להגיד את מה שאני רציתי להגיד בכל מקרה. שהוא רצה להגיד שיש גן גשמי, ובתוך הגן הגשמי מתלבש גן רוחני, ומה שקורה זה שהרוחות נהנות בתוך הרוחני, וממילא הגשמי זה לעתיד לבוא, כמו שכותב הרמב״ם, שיפתח את הגן לבני האדם. עד כאן ברור? תאמינו לי שאני בטוח שאף אחד פה לפני השיעור הזה לא חשב על הסוגיה הזאת בכלל. כולנו חשבנו, גן עדן רוחני, מה? מי בכלל דיבר על גשמי? מי דיבר על גשמי? עכשיו אני שואל אתכם, חוץ מאלכסנדר מוקדון הזה, אף אחד לא הצליח להיכנס לגן עדן? מי שחזר. אז בשו"ת רב פעלים, חלק א', אור החיים סימן ב', נשאל הרב, חכמי הטבע סבבו את כל היבשה של כדור הארץ, איך לא ראו את גן עדן עד היום הזה? איך לא כתבו בווייז איפה זה גן עדן? שימו בנביגיישן, גן עדן הארץ. התחל בנסיעה. סע, למה? למה לא כתבו את זה? איפה זה נמצא? בסדר, אז יש שערים. תכתבו ששם זה נמצא השערים. לא רוצה להגיד, אהרון, איפה שערים שם. איפה זה השערים? עזבו, אי אפשר להיכנס, בסדר, אי אפשר להיכנס. היו צריכים, אנחנו הדור האחרון, לא? היה צריך על המפה מישהו לכתוב, כאן שערי גן עדן, נקודה. אי אפשר להיכנס, אי אפשר להיכנס. אבל היה צריך להיות לנו מושג. איפה השערים? איפה אלכסנדר מוקדון? למה הוא לא שם לנו על המפה איפה הוא ראה את השערים האלה? איפה? אז זה מה ששואל הרב בן איש חי, שאלו אותו. עכשיו תראו מה הוא מתרץ. תירוץ כל כך לא אופייני לרבנו יוסף חיים, ממש התחמקות, ממש התחמקות. לא שייך לרבנו יוסף חיים התירוץ הזה, ככה נראה לעניות דעתי.
זה הלשון שלו. זה ברור וידוע שלא הלכו לסוף צד דרום כולו, ולא לסוף צד צפון כולו, מפני שאי אפשר לאדם ללכת לשם משום ריחוק והמשווה מחמת הקור, וגם לסוף צדדי מזרח ומערב לא הלכו, ולא הלכו ולא הלכו ולא הלכו. זה התירוץ שלו. פלא. למה הוא לא תירץ שהגן עדן רוחני ובגלל זה לא ראו אותו? אלא מוכרח כמו שאני תירצתי שהוא לא רוחני, הוא גשמי. אבל קודם כל, זו השאלה, זה מה שהוא תירץ. לא הלכו לכל הצדדים. לא משנה, הוא יכל להביא תירוץ יותר מיישב את הדעת מזה. זה רבנו יוסף חיים, ותכף אנחנו נראה שהוא מביא דברים יותר מעניינים, עוד מעט בהמשך. אבל סוף סוף, מה שמעניין, שהשאלה שלו, למה אנחנו לא יודעים איפה, לא הלכו לצפון, לא הלכו עד הדרום, יש מקומות שלא הלכו. ככה הוא כותב. היום שיש לוויינים, היום שאנשים הולכים לסוף העולם ועד סופו, הרי הכל אתה לא יכול להיעלם, אתה רוצה להיעלם. איך אמר לי איזה אחד? אמר לי הרב, אחרי הצבא הלכתי לניו זילנד, ליערות, נכנסתי למקומות הרב, אני אומר לך, עשיתי סנפלינג, ירדתי למטה, עליתי תאומות, מקומות שבחיים אף רגל אדם לא דרכה. פתאום אני מסובב את הראש על העץ, חרוט ביתר ירושלים, אלופה. זה שער גיהנם, איזה גן עדן. אז השאלה, אז קודם כל, רבנו יוסף חיים כתב לא הלכו בכל המקומות. אז כיוון שלא הלכו בכל המקומות, זה היה התירוץ שלו. למה לא תירצת, בן איש חי, למה לא תירצת שגן עדן רוחני? כי חייב להגיד שגן עדן לא רוחני, הוא באמת גשמי. ואם הוא גשמי, בסדר. אז הוא נשאל אפילו על זה, והוא לא תירץ את זה. אולי, יכול להיות. אולי, אבל אף אחד לא כתב את זה. זה הבעיה, אף אחד לא כתב את זה. אבל הרמב״ם כתב הפך זה. והרמב״ם כתב לאדיה, שהגן עדן הוא גשמי. גן עדן הוא מקום דשן בכדור הארץ, מרובים בו המימויות והאילנות, יגלהו השם לבני האדם בעתיד. הכל גשמי. יגלהו לבני האדם, לא יגלהו לנשמות בני האדם. אז בואו עכשיו נחדש, עכשיו הוא רוחני ולגלהו לבני אדם, וכשיגלהו לבני אדם הוא יתגשם. למה בעתי? כי עדיין לא רואים, אנחנו רואים. תשמע, רבנו, הסברות האלה, אין בעיה, אבל אי אפשר לכתוב סברות בלי להשף את הכל. מה אני עושה? תחנתי ישר והפוך את כל הסוגיה, הבאתי את כל המקורות, ואני מנסה לחבר פאזל. זה מה שמנסים לעשות, כי אף אחד לא כתב את זה מסודר. אז עכשיו כשאתה מחפר פאזל, אתה רואה שדברים לא מסתדרים, חוץ מאיך שהסברתי את זה. אז להביא סברות, אני גם יכולתי להגיד, אבל זה לא מתיישב עם דברים אחרים. אז הסברה שמדובר על גן גשמי, ובתוך הגן הגשמי יש גן רוחני, שהוא נשמה לגן הגשמי, כמו כל דבר בעולם הזה שמורכב מגשמיות ורוחניות, אז ממילא זה מתיישב גם למה צריך שומרים. ברור? וזה גם מתיישב למה הרב בן איש חי לא תירץ שמדובר כאן על שמדובר כאן על גן רוחני. שאלו את הבן איש חי, הנה כאן, שאלו אותו, תגיד הרב, למה לא מצאו את הגן? אז הוא אמר להם, לא ילכו. מה זה לא ילכו? תגיד שמדובר על גן עדן, גן עדן זה רוחני, מה זה לא ילכו? לא, זה לא רוחני, אם זה היה רוחני, הוא היה כותב, זה רוחני. מה הוא צריך להגיד? הם לא הלכו בכל המקומות. מה, תגיד, איזה שאלה זאת איך לא מצאו? מדובר על גן רוחני, איך אתה רוצה שהגשמיים יתפסו את הרוחני? הוא לא תירץ את זה, הוא תירץ לו, הלכו. אז ממילא בהכרח שהגן הוא גשמי, אין שום תירוץ. אז אתה רוצה להגיד שהשערים של הגן הם גשמיים, והגן עצמו רוחני? זה לא כמו הרמב"ן, ולא כמו הרמב"ם, ולא משמע כמו רבי יהודה פתיה, ולא כמו הרבה סוגיה מהסוגיה הזאת ש... דנו בה. עד כאן ברור? נראה לי שיעור מאוד מחודש להגיד דבר כזה שהגן עדן הוא גשמי, אבל ככה היה נראה מכל הסוגיה הזאת. לא הבאתי לכם איזה ספר חסידות של איזה מישהו שלא מכירים, הבאתי לכם גדולי ישראל, רמב"ם, הבאתי את הרבי יהודה פתיה, הבאנו קצת הבן איש חי, הבאנו גדולים, ככה משמע. דרך יותר מתיישבת מהכל זה הרמ"ק. אז אין כמו הרמ"ק, אנחנו אוהבים אותו, רבנו משה קורדוברו. מה שמעניין שאני לא יודע למה הספרים שלו כל כך יקרים.
לא יודע למה הם כל כך יקרים, מה קרה? מה קרה? אני חושב שהרמק ידון, את, ידון אותם שמכרו את הספרים שלו כל כך יקר. מה זה הדבר הזה? איך יכול להיות? קרח אחד, קרח אחד של אור יקר הם מוכרים לך בבני ברק באיזה חנות ידועה, לא רוצה להגיד לכם את השם, כולכם מכירים את החנות, 180 שקל, קרח אחד. אתה מדבר פה על סט של איזה 20 קרחים. מה תעשה? מה תעשה? ואומר, אם זה ההוצאה ישנה, נעשה לך הנחה קצת, לא אולי את זה 20 שקל. מה זה? עכשיו, בגלל זה הספרים של הרמק לא מצויים בכל מקום. לך תמצא אותם עכשיו. אין דבר כזה. לך לכל הישיבות פה באזור, אין אור יקר. זה ספרים נדירים. עכשיו, הם לא נדירים כי אפשר להשיג אותם, הם נדירים כי מוכרים אותם ביוקר. וזה שלקח על עצמו את הזכויות של זה, הוא מוכר את זה ביוקר. זה חבל, ממש חבל. בכל מקרה, הרמק ידון אותם. בכל מקרה, מה שמעניין, ברור שידון אותם. מה זה, בן אדם כותב ספר, רוצה שיתפרסם התורה הזאת בכל העולם, אתה הולך עושה עליו כסף? אתה בשביל בצע כסף שלך, אתה לא נותן את התורה שלו, שהוא שפך את חלבו ודמו על התורה הזאת? בושה וחרפה. הכי טוב מה שעשה החפץ חיים. חפץ חיים כתב בצבעה שלו, שעל כל הספרים שלו אין זכויות, ובלבד שכל הוצאה שתוציא מהספרים שלו תתרום מעשר מההוצאה לבתי כנסת ובתי מדרש. ולכן אתם תראו כמה החפץ חיים הספרים שלו פופולריים. איך ככה פופולריים? מה? למה? לא רק בגלל שזה ספרים גדולים, זה פשוט. מחבר גדול וזה ספרים גדולים. אלא למה? כולם מוצאים, רוצים להרוויח עליו כסף, אז מסכימים לדיל. אנחנו 10% מההוצאה מפרסמים בתי כנסיות, בתי מדרשות, ואת ההוצאה אנחנו לוקחים ואנחנו עושים עליך כסף. זה מה שעשה החפץ חיים, עשה בחוכמה, ולכן אתם תמצאו את הלשון הרע שלו, את הספר על הלשון הרע, את הספר המשנה ברורה, וכל הספרים שלו מפוזרים בכל קצוות הארץ, בלי סוף, בלי סוף. אז צריך גם הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה. בכל מקרה, הרמק עליו השלום, באור יקר, הוא כותב דרך הרבה יותר קלאסית להתמודד עם כל הסוגיה הזאת, והוא לא מתרגש מהרמב״ם, הוא לא מתרגש מהרמב״ן, הוא לא מתרגש מאף אחד שכתב שהגן גשמי, ולשיטתו הגן רוחני בתכלית נקודה. זהו. והוא כותב בזוהר שמות, דף י' ג' עמוד א', שם מובא מעשה על אחד שביקר בגן עדן תחתון ותיאר מראה, וכתב הרמק בזה הלשון. המעיין בזה, אל ידמה את גן עדן שהוא תחת הקרקע וכיוצא, אלא הוא דמיון שמראים אל עיני בשר. אבל העניין הוא, שמעתם קודם כל דמיון שמראים על עיני בשר, אז כל מה שראינו על רבי אבאו, זה רק דמיון שרבי אבאו ראה. ציור, ציור שהוא ראה שמה. כל מה שראינו שאנשים ביקרו בגן עדן וראו מים וראו עצים מתוקים וראו והיו וכו', דמיונות שמראים לבני אדם כי זה מה שהם מסוגלים לתפוס. אבל העניין הוא שגן עדן הוא רוחני. אבל תראו מה הוא כותב. והוא הנפש לכל גוף של העולם הזה הגשמי. שמעתם מה הוא כותב? זאת אומרת, יש מושג בקבלה, זה זוהר, תיקוני הזוהר. אני חושב תיקון העין דף קוף למד, שהזוהר כותב שהעולם נקרא אדם גדול. עכשיו, אם העולם נקרא אדם, אז אדם מורכב מרוחני וגשמי. אז הרמק כותב שהגן עדן זה הרוחני של העולם הזה. קצת כמו שאמרתי. אבל משמע ממנו שאין גן גשמי בכלל. מכל מקום, ובכל מקום הוא נמצא. כך כותב הרמק. איפה גן עדן? כל מקום הוא נמצא. אתה לא יכול לתפוס אותו, אתה לא יכול לראות אותו. טוב, זה דרשה כבר. זה דרשה. אלא שבהיות האדם מתלבש בחומר, מסבירים לו את העניין בדרך זה וכיוצא בו. זה מה שהוא כותב. משמע בכלל אין גן גשמי, כל מקום הוא גן עדן, והכל רוחני, ואחרי שאתה תיפטר מהעולם, אתה תבין את החידה הזאת, שאתה כאילו בוקע איזה מימד, בוקע איזה אטמוספירה, בוקע, וישר יוצא לתוך מימד אחר, וכל הכדור הארץ, הבחינה הרוחנית שלו, זה הגן הגשמי, זה הגן עדן הרוחני, זה גן עדן הארץ. ככה משמע. איי, מה הוא יעשה עם הסיפור עם אלכסנדר מוקדון? מה הוא יעשה? מה הוא יעשה?
אז הוא אומר דמיון שמרים לעיני בשר. לא שבאמת אלכסנדר מוקדון ראה משהו ולא היה שום שערים ולא היה כלום. דמיון. אבל לא הכוונה לגן גשמי בכלל. יפה, יפה. לא מתיישב עם מה שכתב רבי יהודה פתאיה, כי הוא כתב שהקדוש ברוך הוא שם את הקרובים כדי לשמור על גן עדן שלא ייכנסו בני האדם. עוד ראיה לדברי הרמק זה מזוהר שלח לך קוף סמך בית עמוד א'. עכשיו מי שלמד קצת זוהר יודע שהזוהר הכי מבולגן, הכי משובש זה זוהר שלח לך. למה? כי הכל שם חסר שורות. כנראה שהזוהר שלח לך כשמצאו את הגבילים הוא היה הכי למעלה. אז הוא הכי נפגם מהתולעים, מהזה שאכלו אותו. לכן הזוהר שלח לך יש בו, זה אחד הפרשיות הכי מתוקות, יש שם הכי דברים הכי מתוקים, מצד שני הוא הכי משובש. הגרסאות משובשות וחסרה התחלה של השורה ונגמר הסוף של השורה וזוהר קשה מאוד להבין אותו. אבל בכל מקרה שם מסופר על רבי שמעון בר יוחאי והחברים שלו שעשו עליית נשמה לגן עדן. פלא פלאות, כל כך יפה. לא רק רבי עקיבא והחכמים עשו עליית נשמה לגן עדן, גם רשב"י. עכשיו רשב"י היה תלמיד רבי עקיבא, אז עוד היה אחריו. והוא עשה עם החברים שלו עלייה לגן עדן, ועלו לגן, 7 ימים ביקרו בגן עדן, הזוהר מספר שמה. ואז הגיעו, והגיע איזה שליח אחד, אולי היה לו איזה כובע עם כנפיים, ועופף אליהם, ובא אליהם, ואמר להם, מה, איפה אתם רוצים ללכת? באיזה ישיבה? איזה זוהר מקסים, מה זה התמוגגתי בפעם ראשונה שלמדתי אותו. ואחר כך הזוהר כותב שהשליח נתן להם ורד להריח בו, ואז נכנסו להיכל אחר. אז הרמק כותב, למה הביא להם ורד? אלא כל פעם שאתה עולה להיכל יותר גבוה, אתה חייב להיות יותר רוחני. אז כל פעם שהם הריחו, הם הפכו להיות יותר רוחניים, ועלו לשלב יותר גבוה. משהו מדהים הזוהר הזה. שלח לך, תפתחו שם. והזוהר שלח לך קס"ב, כשהוא מתאר שם את העלייה לגן עדן, אז הרמק כותב שהרבה אנשים עשו עלייה כזאת. הרבה אנשים עשו עלייה כזאת. אולי הוא מדבר על עצמו בלשון ענווה. הרבה אנשים עשו עלייה כזאת, לא יודע. אבל הרמ"א כותב שאחרי שהם יורדים פה לעולם הזה, שבוע שלם הם לא מסוגלים לתקשר עם בני האדם. הוא אומר, שבוע שלם הוא יש לו הבזקים. שבוע שלם. לוקח לו להתאושש מהדיכאון לרדת עוד הפעם לעולם הזה. הם לא רוצים לעזוב את הגן עדן שהם נמצאים שם. מדהים. אז הרב מתוק מדבש שם, בחלק י"ג דף ס"ה, הוא כותב שהאילנות והמערות והפירות שראו שם רבי שמעון וחבריו, הכל רוחני ואין שום השגה בהם בעוד שאדם מלובש בגוף הזה. אז כנראה שזה הרעיון, זה הרעיון הפנימי. אז למה מראים לאדם את הדברים האלה? לרמוז לו איזה דבר פנימי, איזה מסר ענייני, כמו שכותב הרמב"ן. אין כוונת רבותינו ז"ל שיתדנו הנשמות בפירות הגן, או שירחצו בנערות, אלא הכוונה מפני שהוא שער השמיים לאור באור החיים. תקשיבו טוב, איזה לשון יפה. כאשר תאמר על העומד בירושלים שישיג רוח הקודש והשגות בתורה יותר מהעומד בארץ טמאה. מי שגר בירושלים יצליח להשיג השגות בתורה וברוח הקודש הרבה יותר ממי שגר בחוץ לארץ. ברוקלין לדוגמה. למה? אבל ברוקלין זה כמו ירושלים. זה כמו. חיכיתי להברקות שלך, משה. ידעתי שאתה לא תאכל בלי זה. לענייננו מה? לדעת לאן הולכים. אתה לא רוצה לדעת לאן הולכים? אז בבקשה, גן עדן? אתה בטוח יש לך גן עדן? אני לא הייתי בטוח במקומך, משה. תלמידים אחרי הרב? אז לך אחרי הרב שלך. יש הביטה, עצים, מים, דגים, מה? אין בעיה, משה. אתה תלך עם הרב שלך, אני לא, אני מסיר אחריות. אני רק... באתי בטוב לב לעשות שיעורים, אני לא מכיר אותך אישית, כן? שלא תקרא לי שם בבית דין של מעלה. אני לא, אני אכחיש, אני אומר לך מה עכשיו. אני אכחיש הכל. בסדר, אז אתה תמצא את זה, את הרב שלך שיגן עליך שם.
בכל מקרה. רק להפריע, אתה יודע. כן. טוב, בכל מקרה, מצאתי ברף פעלים חלק ב' סימן א', זו תשובה אחרת, שהרף כתב לפאר את המעשה עם אלכסנדר מוקדון קצת אחרת. והוא כותב, אפשר לומר דמה שכתוב בגמרא שדפק על פתח גן עדן והשיבו לו ונתנו לו עין וכו', כל זה לא היה בהקיץ, אלא חלום שחלם אלכסנדר מוקדון. כי אחר שאכל ורחץ את הדגים ישן וראה את כל זה בחלום. ואך אם הסתברא תפי כאשר פירשו הגאונים את כל מאמרי רבה בר חנה בבבא בתרא עם הסיפורים שלו שהכל זה בחלומות. שכל זה היה רואה רבה בר בר חנה בחלום וכן יש לבאר כאן. אז אם זה חלום אז אין קושיה בכלל על השערים גשמיים גן עדן, אין שום קושיה כלום. אבל הוא ממשיך וכותב, אבל רבי יהושע בן לוי שקפץ לגן עדן, הוא קפץ באמת לגן עדן, ולא סתם. אז עכשיו אני שואל, אם רבי יהושע בן לוי הוא גשמי, איך הוא נכנס לגן עדן רוחני? איפה הגוף שלו עכשיו? הגוף שלו בחצר? בחצר של גן עדן? שרבנו נקבר, מת. יש לו קבר מול בית פאור. אבל אלה 10 צדיקים שנכנסו לגן עדן בחייהם, מה קרה לגוף שלהם? אז יש מי שאמר שהם הזדקחו כל כך הרבה עד שהגוף כבר הפך להיות כמו חנוך, כמו לפיד של אש, ואז הגוף נכנס לגן עדן חי. אבל כל זה זה גם, זה דברים מאוד קשים, כי לפי הקבלה זה לא מסתדר עם הקדמות אחרות, אי אפשר לגוף גשמי להיכנס לגן עדן. אז אולי גן עדן הארץ, אולי רק לחומות, קושיה, זה באמת קושיה, לא יודע. מה? רבי חזר עוד הפעם לעולם הזה ביום שישי לעשות קידוש לאשתו, אבל הוא חזר עם גוף גשמי, ולכן הוא הוציא אותה. כי אם הוא לא היה חוזר עם גוף גשמי, לא יכול להיות שרוחני, נשמה, אם הוא היה בא בתור רוח, הוא לא היה מוציא את אשתו. עכשיו, איך הוא הוציא אותה ידי חובה? הרי גם אם הוא חזר בגוף גשמי, הוא כבר מת. קברו אותו. נו, אז מה תעשה? במתי חופשי, נכון? שבת אף למד. אז מה תעשה עם רבי? קושיה. כל אלה זה קושיות שצריך ללבן אותם ולהבין אותם. קושיות. קושיות. הלוואי שאני אזכה גם להיכנס לגן עדן חי, בעזרת השם. אני... כן, כולנו נזכה. רבותיי, עד כאן מה שהיה לי להגיד בסוגיה הזאת. ונעשה סיכום בקיצור נמרץ בשורה אחת. בפשט של הדברים נראה לי שגם הרמק מודה למה שאני הסברתי, כי ככה נראה לי פשוט. אבל ככה נראה לי גם מהלשון שלו, וזה לא נראה לי דרך חדשה. אבל בשתי הדברים, אם אתם רוצים לחלק את זה לשתי אופציות, אופציה הראשונה ואופציה השנייה. נתחיל עם השנייה יותר פשוטה, הרמק סובר שפשוט הכל רוחני. אין גשמיות בכלל. אי, מה הוא יעשה עם אלכסנדר מוקדון? הוא יסביר כמו הבן איש חי שהוא ראה הכל בחלום. נגמר. מה הוא יעשה עם השמירה? השמירה היא מפני החיצונים. כמו שהבאתי ראיות שצריך שמירה גם מפני החיצונים, או לכבוד או לתפארת, לא משנה מה. הכל רוחני. נגמר. זה הדרך של הרמק. הדרך השנייה שהיא מיישבת את לשונות הראשונים, שזה הרמב"ן, הרמב"ן, המדרשים שמצינו, שמדובר על גן גשמי, צריך להגיד שכן יש גן גשמי, ובתוך הגן הגשמי יש רוחניות שהיא עוטפת אותו, והרוחות נהנות מהרוחניות העוטפת את הגן. ולעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יפתח את שערה ובני האדם ייהנו מהגשמיות של הגן. בינתיים, הרוחות נהנות מהרוחניות של הגן. מה שמעניין שעכשיו אני נזכר זוהר בראשית, שכותב הרמק ששבע מדורי גן עדן, זה לשון הרמק, עכשיו נזכרתי, שהוא כותב שבע מדורי גן עדן, בהתחלה היו שבעה מדורי גן עדן, בהתחלה היו שבעה חדרים לאדם הראשון לפני החטא. ואחרי שחטא, זיקך הקדוש ברוך הוא את הגן ושמר את זה לרוחות בני האדם. אז אתם רואים שבהתחלה זה היה גשמי לגמרי, אחרי זה זיקך את זה. אז גם כאן צריך עיון, בכל מקרה מה ש... את מי ריפו? יצחק אבינו?
נו, אז מה היה איתו? רק לדעת, העלו אותו לגן עדן, פה את השלוש שנים, חזר, מה זה? חלום, מה זה? רוחני, קשמי? לא יודע, קשה ליישב את כל המדרשים. קשה מאוד, גם צריך להבין הרבה מאוד מה, מי כתב את המדרש ובדיוק הלשון של המדרש, וצריך לראות את הכל בפנים, זה לא ככה. אבל בכל מקרה זה נראה לי הכי פשוט, שממילא הגן גשמי ובתוך הגן גשמי יש רוחניות, וממילא צריך גם שומרים גשמיים. מי שירצה את הספרים שלנו והדיסקים נמצא אצל אהרון, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות.